חייצ'וק, הבדלנו, היקר, האהוב, מזל טוב. וואו, איזו כברת דרך נפלאה עברנו יחד. מינקות עד כה, עד הגילך לבין 13 למצוות. אני חייב להודות שהזמן טס. ולאורך כל התקופה רבינו ממך, ברוך השם, הרבה נחת. גדלת להיות, ברוך השם, נער יפה ובעל מידות טובות. אתה נער חכם ומחונן, תלמיד טוב, הזוכה להרבה שבחים ממוריך, אתה טוב לב, חבר טוב, ובכל הזדמנות אתה מרעיף אהבה לסובבים אותך. אתה מבטא את אהבתך גם במילים וגם בחיבוקים. אנו עומדים נפעמים מההתפתחות שלך בכל המידות. אישיות, חברתיות, תורניות, ולא אעריך בפירוט שבחיך, כי כידוע אין אומרים שבחו של אדם לפניו. נזכיר רק שתי אפיזודות שזכורות לנו בילדותך. פעם כשבאנו לבקרכם בירוחם, קיבלת אותנו בחיוך מאוזן לאוזן, כשבפיך שיני חלב מקסימים ומעל ראשך טלטלים יפהפיות, ואמרת, אתם יודעים? אמא היא המלכה ואבא הוא המלך וטל ואני הנסיכים. ומה אני? סבתא שאלה, והאבא הזדרז ואמר, סבתא היא המלכה האם. ואתה אמרת בחיוך זדוני, מה פתאום? סבתא היא המשרתת, וסבא הוא המשרת. אז דע לך יקירנו, שכיף והנאה היו לנו לשרת אותך, ומי ייתן בקדוש ברוך הוא יעניק לנו בריאות לאורך שנים, לשרת אותך, את אחיותיך, את אחיך, את בני הדודים שלך, את הוריהם ואת כל המשפחה, אמן כן יהי רצון. אמן כן יהי רצון. כשהיית בן 5 לערך, אמרת שאתה רוצה להיות ילד טוב, אך היצר הרע מפריע לך. מאחד גדיה, שקראנו לא מזמן, שאלנו, אתה כבר יודע מה סופו של היצר הרע. לפני קצת מעל חודש, באירוע של הנחת התפילין לראשונה, ציינתם אתה ואבא שהתפילין שאתה מניח אלו התפילין שהניח סבא יוסי, זיכרונו לברכה, כל ימי חייו. ובכך הדגשתם את חשיבותה של המסורת. השבת אנו מתחילים גם ללמוד את פרקי אבות, וכבר בפתיח מודגשת חשיבותה של המסורת. משה קיבל תורה מסיני, עם שרה ליהושע ויהושע לזקנים. מה זה אם לא מסורת? גם בהפטרה שתקרא מחר, מהי המילה הראשונה? מה המילה הראשונה? יוסף. יוסף. דהיינו, וו החיבור לסבא יוסי ז"ל. ומה זה אם לא תמציתה של המסורת? דע לך, אין דבר שמסמן את המסורת יותר מאשר התפילין. הצורה, אופן הבנייה, הצבע, התפירה, הקשרים, הפרשיות, ההנחה ועוד ועוד. על כולם נאמר הלכה למשה מסיני. דהיינו, רק המסורת המתמשכת מלמדת אותנו כיצד לבנות את התפילין, מה לכתוב בתוכה, מה להניח בתוכה, כיצד לקשור אותם, באיזה צבע לצבוע אותם, וכן הלאה. וזה המסורת. אבי מורי, סבא אברהם, זיכרונו לברכה, היה תלמיד חכם, ויודע ספר, ולפרנסתו עבד בבית דפוס. בהיותו תלמיד חכם, הרבה פעמים נקשרו קשרים הדוקים בינו לבין כותבי הספרים ומזמיני העבודה. אני זוכר את הרב פרנקל יושב מול אבא שלי בדפוס ועושים הגאות את כל מיני דברים שהוא שומע דעתו, וגם הרב קוש. אז נוצרו קשרים הדוקים בינו לבין כותבי ומזמיני הספרים שלא אחת קיבלו את עצותיו והגאותיו. אחד מלקוחותיו היה שומרוני, שהדפיס אצלו סידור שומרוני. ואז אבי זיכרונו לברכה שאל אותו, הרי אתם מאמינים בתורה שבכתב, מדוע אינכם מניחים תפילין? הרי כתוב, וקשרתם אותן לאות על ידכם והיו תותפות בין עיניכם, זה כתוב. ואז אותו שומרוני ענה לו, ככה סיפר לי, נכון, כתוב וקשרתם אותן לאות על ידכם והיו תותפות בין עיניכם. מה זה תותפות? אף אחד לא יודע. וקשרתם לא חייב להיות קשר פיזי, הרי כתוב בנפשו, קשורה בנפשו, יכול להיות גם קשר רוחני. אנחנו, המסורת שלנו זה שקשרתם זה משהו, תפילין זה משהו רוחני. לנו כיהודים יש מסורת שונה מהשומרונים.
מסורת שנמשכת לאורך הדורות. ולפי אותה מסורת, אנו בונים את התפילין, ולפיה ביהדות מדובר בקשירה ממש ובהנחה ממש. קשר תפילין הראה לעיניו. מסורת. עמיחי צ'וק, אתה הלכת 2 דורות אחורה. אך דע לך שתפילין זו לדעתי המצווה היחידה שאפשר ללכת איתה 80 או אפילו 100 דורות אחורה. ולפענח ממצאים ארכיאולוגיים ולגלות שגם לפני 2,500 שנה היהודים קיימו את מצוות התפילין במתכונת זהה או דומה מאוד למתכונת שאנחנו מקיימים אותה היום. לפני כ-2,500 שנה יהודים, כתות מסוימות של יהודים עזבו את ירושלים ועברו לגור ליד ים המלח במקום שנקרא קומראן, ויש שם מערות. וגרו שם, בתגליות ארכיאולוגיות שנמצאו בקומראן, נמצאו לא מעט שרידי תפילין ופרשיותיהם. כל התפילין שנמצאו דומים מאוד לתפילין שאנו מניחים היום. נמצאו שם גם תפילין מיניאטוריות, שהייתה לי הזכות לראות אותם ברשות העתיקות, וכל כך התרשמתי מהם עד שבניתי דגם שלהם. ובוא תראה איזה תפילין. אני בניתי רק דגם של התפילין, תפילין של ראש. סליחה, תפילין של יד דווקא. אבל יש גם תפילין של ראש, בדיוק מחולקות ל4. לפני 2,500 שנה, ויש גם את הקלף, מושג שם גם הקלף שהכניסו לתוך אותם תפילין. אז חי צ'וק, זוהי כוחה של מסורת, ואתה חוליה בשרשרת זו של המסורת. אתמול חל יום השואה לציון הדורות שנכחדו. אנו ואתם דורות התקומה, ועלינו להמשיך את מסורת אבותינו. המסורת שלנו מתומצתת בשתי מילים, תורה ועבודה, וזה כולל לימוד תורה, גמילות חסד, כיבוד, עזרה לזולת, מעורבות חברתית, אכפתיות ועוד ועוד ועוד. אנו מאחלים לך ולמשפחה שתמשיכו מסורות אלו בבריאות ולאורך ימים. אמן, כן יהי רצון, מזל טוב.